מציינים את ראש השנה, אנחנו חושבים שזו ההזדמנות הכי נכונה לאחל גלעד שליט שנה טובה ומאושרת ומלאת אהבה, ושיחזור מהר הביתה למשפחה שאוהבת אותו, ובמיוחד לאנשים בישראל שמזדהים ועוקבים בדאגה אחרי גורלו כבר שנתיים. וגם תביעה קטנה ובקשה מהצלב האדום להמשיך וללחוץ על החמאס כדי לבקר אותו ולדאוג שמצבו הבריאותי הוא אכן בסדר, כמו שאנחנו כולנו מקווים.